אני עושה למיכל מייקאובר. תהנו. אוקיי, עכשיו תסתכלו עליה, נכון היא מכוערת. עכשיו אני אהפוך אותה ליפה. קחי את המצלמה. תראו איזה יפה היא. דקה, משהו מטורף, אוקיי. המייקאובר עבד, לא? צריכה גומיה? כן. עכשיו המייקאובר משתדרג, אוקיי? שאלה כמה, עם שתי כאלה, שתי שערות. כאילו יש לו שיער חלק, מותר לי לבלגן לך את השיער. מה את רוצה? זה משהו מטורף. אוקיי. רגע, מיכל, תזיזי את הראש, אני רוצה לראות אותה. יופי, בהתגונותו. סוזי, תראה דין מה פספסת. תראו, מיכל את יפה. אני יודעת. עכשיו אני מוכנה לצאת לדייט שלי. מה שבאת לי להגיד? את יודעת עם מי? לא, אל תגידי שמות כי אנחנו שמות בפייסבוק. אני רק צריכה להגיד בצורה. לי.